הגעתי לקורס, ראיתי את, את הבלוג של משה על הגנה עצמית, על כל, כל הדברים שראיתי בקול היהודי, ומאוד התלהבתי, התחלתי, קבעתי איתו לאימון בקרב מגע, ואחר כך התייעצתי איתו בנושא נשק, ודיברתי איתו אורך כל הדרך, הקורס שלו, אין המלצה שיכולה להשתוות למה שקיבלתי באמת, ועוד אימונים שונים, חבל הזמן, מאוד נהניתי ומאוד מאוד, מאוד, קיבלתי מזה. תודה רבה, ברוך הוא, שרתת לנו את משה. זה הקורס הכי טוב, הכי מענה, הכי מועיל שעשיתי, בין באזרחי, בין בצבאי 40 שנה. זה נותן הרגשה טובה, הרגשה של ביטחון עצמי. זה נותן מיקוד, וזה גם משפר את הביצועים. עבר הזמן, לא לפספס, זה חיוני. תודה רבה.